Learning channel for kids. Colors. צבעים. Red. אדום. Orange. כתום. Yellow. צהוב. Green. ירוק. Blue. כחול. Purple. סגול. שוב. Red. אדום. Orange. כתום. Yellow. צהוב. Green. ירוק. Blue. כחול. Purple. סגול. בוא נתאמן. מה הצבע הזה? אדום. מה הצבע הזה? כתום. מה הצבע הזה? צהוב. מה הצבע הזה? ירוק. מה הצבע הזה? כחול. מה הצבע הזה? סגול. Well done. עבודה טובה. Subscribe. See you in the next video. Bye.